שלום רב לכולם, שבוע טוב וברוכים הבאים לכנס האקדמי להוויית בריאות ו-well-being ברפואה ובחינוך. אני דוקטור שחר לברי, ראש החוג לקידום בריאות בפקולטה לרפואה כאן, והתכנסנו כאן היום כדי לשמוע על מיטב החידושים בתחום של הוויית הבריאות של ה-well-being. הכנס יימשך עד שעה 19:15 בערב ויכלול 10 הרצאות מאנשים שמובילים את התחום בישראל ובעולם. ופאנל בסוף. אני שמח להזמין את דיקנית הפקולטה למדעי החברה, פרופסור תמי רונן. צהריים טובים לכולם. אני שמחה להיות כאן. יש לנו כנס עמוס ונרשמו יותר אנשים ממקומות, אבל החלטנו לא לחכות, ולכן אנחנו נתחיל והמאחרים יצטרפו. אולי אני אתחיל בלקדם בברכה את האורחים שלנו, את אייזיק ואורה ממיאמי, שהם כבר כמעט מישראל. ואולי קודם לומר לכם תודה, תודה גדולה משום מפגש שעשינו כאן לפני שנה, נדמה לי. הכרתי הרבה מחבריי הישראלים, קיבלתי כמה מתנות כמו שחר, שמאז אנחנו עושים דברים ביחד, וכנראה הייתי צריכה שמיאמי תגיע לישראל כדי שנוכל, עקיבא ועוד אחרים, כדי שנוכל להתחיל לשתף פעולה פה. אז אנחנו תמיד שמחים שאתם פה. אני מברכת את כולם, אני לא אכביר במילים, אני אתן הרצאה לאחר מכן ואז זה יהיה לכם לשמוע. יש הרבה מאוד חוקרים באוניברסיטת תל אביב שעוסקים בנושא של well-being. אני חושבת שאחד הדברים החשובים זה דווקא החיבור הזה כאן, שלא שייך לפקולטה אחת, אלא מאפשר לנו לראות היבטים שונים של well-being מכיוונים שונים. ואני מאחלת לכולנו יום מוצלח, הרצאות מענות, ויהיה לנו את ההזדמנות להמשיך ולדבר בהמשך היום. תודה רבה. אני שמח להזמין עכשיו את פרופסור אהוד גרוסמן, דיקן הפקולטה לרפואה. צהריים טובים, אז כל הכבוד תלמי, יהודה, כל החברי הסגל, אני חושב שזה מיזם יפה, אני לא ידעתי על המיזם הזה קודם והוזמנתי, אז אני שמח על היוזמה וגם על השיתוף פעולה שהוא בין פקולטטי וגם שיתוף פעולה בין אוניברסיטאי עם נציגים שעכשיו הכרתי ממיאמי, אז בהחלט זה נושא מאוד חשוב. כרופא אני ער לעובדה ומצטער שאנחנו בעיקר מתעסקים במחלות ובטיפול שבהם, אבל פחות שמים דגש על ה-well-being של המטופל. איך לעזור לחולה להתמודד? אני חושב ששומעים אותי טוב גם בלי זה, נכון? איך לעזור לחולה להתמודד עם מחלתו? איך חיים עם מחלה כרונית והרגשה טובה? איך יודעים, איך חיים ממחלה שאתה יודע שהיא מחלה סופנית, שהזמן שיש לך הוא קצוב, אתה אף פעם לא יודע, זה לא מדע מאוד מדויק, אבל בכל זאת זה לא נעים. איך מתמודדים עם מחלת ילד, עם מחלת בן זוג, איך מצליחים ראש הבית ספר לבריאות הציבור. נכבדיי, פרופסור רונן, דיקנית הפקולטה למדעי החברה, פרופסור גרוסמן, דיקן הפקולטה לרפואה, אורחים יקרים ממיאמי, פרופסור
פריליטנסקי, דוקטור אורה פריליטנסקי למעלה, ודוקטור ספוז'ניקוב שצריך להגיע או שהגיע. עוד לא, טרם, אוקיי. אז הרשו לי להביא בפניכם את ברכת בית הספר לבריאות הציבור. הכנס בנושא well-being ברפואה וחינוך שמתקיים היום אצלנו בפקולטה לרפואה בשיתוף הפקולטה ובית הספר לבריאות הציבור עם הפקולטה למדעי החברה ואוניברסיטת מיאמי, מבטא את החשיבות הרבה שהאוניברסיטה שלנו והפקולטות לרפואה ומדעי החברה באוניברסיטה מייחסים לתחום בריאות הציבור. מי שראה הבוקר את עיתון הארץ, יש מאמר של פרופסור יואל דונחין מהדסה, הוא קרא לבריאות הציבור, בריאות הציבור, מלכת הרפואה האמיתית, והסביר מה שבהמשך לקו שפרופסור גרוסמן דיבר מקודם, מי שרוצה יש לי פה את המקור. בריאות הציבור, מלכת הרפואה האמיתית, חובקת בתוכה תחומים רבים. רפואה, מדעים מדויקים, מדעי ההתנהגות וניהול. הקצב המהיר של הגילויים המדעיים בתחומים אלה, והתפתחות תיאוריות חדשות, יוצר את הצורך הגדול בתרגום הממצאים לכלים שימושיים והתקניים עבור תוכניות התערבות לשיפור מצב הבריאות ולמניעת מחלות. ההתקדמות בטכנולוגיות של המידע והתקשורת מובילים אותנו להזדמנות חסרת תקדים להגיע היום לקבוצות גדולות מאוד של אוכלוסיות ואנשים בדרכים חדשות. מורכבותם של הסוגיות בבריאות הציבור דורש שיתוף פעולה בין מוסדות, בין ארגונים, בין בתי חולים, בין פקולטות ובין אוניברסיטאות, והכנס של היום מבטא בעצם את החשיבות שיש לשיתופי פעולה כאלה בתוך האוניברסיטה שלנו, בין הפקולטה לרפואה, בית הספר לבריאות הציבור והפקולטה למדעי החברה, ובין אוניברסיטת מיאמי. הוא מבטא את זה. העושר והשלומות, ה-well-being, נתפסים בעשורים האחרונים כמדדים מאוד חשובים בתחומים שונים של איכות החיים, וזה מקובל על הרבה חוקרים, חוקרים מתחומים שונים של מדע. מקובל על אנשים שקובעים את המדיניות הן ברמה של המדינה וברמה על מדינתית. הסיבה לכך היא אחת ויחידה, משום שמוסכם היום שיש קשר הדוק, חזק ומשמעותי בין רמת שלומות גבוהה לבין בריאות ואריכות ימים. מטרתו של הכנס היא לדון בעצם בשאלה כיצד אנחנו נפתח את התחום הזה של שלומות, של ה-well-being, בחינוך וברפואה ובריאות. הרשו לי לברך את שחר, את לאה ואת פרופסור רונן על הארגון של הכנס ועל הקידום שלו, לא פשוט. אני יודע שהושקע הרבה מאמץ וגם התרגשות. אז מאחל אחרי צהריים פורה ומענה.